אני חושבת שזה הלוק הסופי, זה קצת 60's כזה, לא יודעת אם אפשר להגיד שזה לוק שמאוד קשה לעשות. הוא כאילו לא מאוד בסיסי, הוא קצת שונה. אני לא יודעת מה אני אומרת. אוקיי, בואו ננסה שוב. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי את הלוק הזה שאתן רואות עליי ממש עכשיו. והשתמשתי בפלטה הזאת של קולורפופ אוללה שנראית ככה, היא נורא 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 יפה, יש לה אריזה כזאת מפלסטיק ויש לה מראה שזה ממש נחמד בעיניי לפלטות של קולורפופ שהן בדרך כלל מגיעות באריזה אחרת לגמרי. אז אם אני אתכם לראות איך עשיתי את הלוק הזה, זה לא לוק רגיל, אני לא יודעת מה זה לוק רגיל בדיוק, אבל השתמשתי בטכניקה קצת שונה, היה לי מין ויז'ן כזה וזה מה שיצא. אז אם אני אתכם לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז יש לי פה את הפלטה המהממת של קולורפופ, שיש לה גם מראה, שזה סופר נחמד, וכמה מברשות. כבר עשיתי את איפור הפנים ושמתי פריימר על האפפיים, אז הדבר היחיד שיש לי לעשות זה בעצם העיניים והשפתיים. אז אני אתחיל מהעיניים, ואני הולכת... יש לי איזשהו לוק בראש כזה עם הפלטה הזאת, אז אני הולכת על הגוון הכי בהיר, הגוון הזה פה באמצע, הגוון המט, סליחה, הגוון המט הכי בהיר. אז עם הגוון הזה, soft core, אני הולכת לשים אותו כגוון מעבר, ואני רוצה ללכת על צורה מאוד ספציפית היום, אז אני מתחילה ככה מהזווית הפנימית, מאוד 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 קרוב לגבה. אני אקח עוד טיפה מהגוון הזה, ואני הולכת למשוך את זה החוצה. החוצה, כלומר לכיוון הקצה של הגבה. אני מקווה שאפשר לראות שבין הגבה לגוון הזה יש איזשהו ספייס שזה עדיין בגוון האור שלי. פה בחלק הפנימי לא כזה אכפת לי שזה ייגע בגבה. יותר, אני יותר מקפידה על זה, על הספייס הזה בקשת, סוג של. אין לי המון קשת, האמת. ואני לא יודעת כל כך על מה אני מדברת. עכשיו, כרגיל, ההשראה להתאפר מגיעה אליי תמיד סופר מאוחר בלילה. אני לוקחת עכשיו מברשת אישוש קצת יותר קטנה, ואני הולכת על הגוון הבא, פודל. כל הגוונים האלה, גם אלה שנראים יחסית ניטרלים, כמו הגוון האמצעי הזה שהשתמשתי בו, הם מאוד על טהרת הוורוד בפלטה הזאת. ואני הולכת לשים את זה קצת מתחת לגוון הראשון הזה, בצורה מאוד מעוגלת. אני רוצה ליצור מעין אף חתוך, אבל בלי באמת לחתוך אותו. יש לי קונסילר לידי, ואולי אני כן אצטרך לחתוך את האף אחר כך. אבל אני מנסה להימנע מזה. וואו, והגוון הזה הרבה יותר זרחני ממה שחשבתי. כאילו, זה הגוון הזה, כן? זה לא אחד מהאמצעים האלה פה. אני הולכת לקחת את המברשת הראשונה, וטיפונת לעבור פה על הקצוות. אוקיי, זה מה שאני הולכת לעשות בכפל. ועכשיו, לפני שאני ניגשת לקו הריסים, ששם אני רוצה שיהיה את הדבר הבא, אני הולכת לקחת את הגוון הזה, טיקלד, שזה פשוט גוון נצנצים, נצנץ ממש. ואני הולכת לשים אותו במרכז האפף, מלמטה עד למעלה, במין פס. מי שצופה ותיקה שלי, שאני לא חושבת שיש לי כאלה כל כך, אבל זה מין טריק שהייתי אוהבת לעשות פעם ממש, ואז עברתי הלאה לדברים אחרים, אבל כאילו אני אוהבת שיש את המימדיות הזאת שנוצרת מזה שיש פשוט פס מבריק במרכז האפף. כן, משהו כזה. אז אני הולכת לקחת מברשת זוויתית שהיא לא מאוד מאוד דקיקה, אני מקווה שאפשר לראות, ואני הולכת לעשות את מה שעשיתי על האפף, בהתחלה עם הגוון הראשון, soft core, אני הולכת לשים אותו על כל קו הריסים, וכמו שאתן רואות, אני לא עושה את זה מאוד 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 צמוד, כי אני רוצה לבנות שם איזשהו גרדיאנט כזה, מין מעבר צבעים. אני מושכת את זה החוצה, כאילו אני עושה סוג של אייליינר. בגלל שהגוון הזה הוא לא מאוד מאוד מאוד
חזק, זאת אומרת הוא לא מאוד מאוד כהה, אז אני מרשה לעצמי לא לטשטש אותו כרגע, כי בעיקר כי אני לא רוצה שהקו הזה יגיע רחוק מדי למעלה, כאילו אני רוצה שעדיין תהיה את ההפרדה הזאת בין מה שעשיתי בכפל לבין מה שאני עכשיו עושה על קו הריסים. אז אני הולכת לעזוב עכשיו את המברשת הזאת כרגע, ולקחת מברשת זוויתית קטנה יותר לשלבים הבאים, ואני הולכת עכשיו להיכנס עם הגוון הבא, עם פודל, שזה הגוון הכהה יותר ששמנו על בכפל, ואני הולכת לשים אותו קצת יותר צמוד לקו הריסים. זאת מברשת אייליינר של קולורפופ, והיא ממש דקיקה ואני אוהבת אותה מאוד. ואני הולכת גם לקחת עכשיו מברשת, היא נראית צהובה, היא מוכתמת אבל, זה מברשת נקייה, בלי שום דבר עליה, וטיפונת לעבור על הקצוות האלה. ממש ממש בעדינות. אני חוזרת למברשת הדקיקה שלי של קולורפופ, ואני הולכת לקחת את הגוון הכי כהה בפלטה, את טרוב. האמת שהוא לא בדיוק הכי כהה. יש פה שני גוונים שהם ברמת כהות יחסית דומה, אבל הם פשוט בגוון אחר, אחד סגול ואחד יותר בורדו. אז לקחתי את הגוון שהוא קצת יותר בורדו. ואותו אני הולכת להצמיד ממש לקו הריסים, בתקווה שאכן תהיה הפרדה בין הגוונים האלה. זה מה שנחמד בלעבוד עם צלליות, אם עשיתן איזה משהו פשלה, פשוט צללית, זה לא נוזלי. אני שוקלת לעשות מעשה, אני אקח את המברשת אייליינר הזאת עם הגוון הכהה, ואני הולכת גם לעשות את הצורה הזאת באפאף, טיפונת להקחות אותו, כי אני רוצה ליצור הפרדה בגוונים, ואני מיד לוקחת את המברשת טשטוש הקטנה יותר, ואני מטשטשת את זה, בלי להוסיף עוד חומר. אני הולכת לעבור גם טיפונת על הפינה זווית הפנימית, בעיקר רציתי שיהיה לי את שני פסים האלה שהם יחסית מופרדים, וזו דרך ממש חביבה לעשות אפאף חתוך למי שלא אוהבת להתעסק עם קונסילרים ודברים כאלה. עכשיו אני רק צריכה להתאים את זה. והנה שנייה. טוב, יש לי שתי עיניים שהן שונות אחת מהשנייה כמו לכולם, אז כאילו אני לא הולכת עכשיו לכל סרט על כמה זה דומה. ואני הולכת לקחת את המברשת הזוויתית הקצת גדולה יותר, עם הגוון סופט קור, הגוון הראשון הכי הכי בהיר שהשתמשתי בו, ואני הולכת טיפונת לשים פה באפף התחתון, ועם המברשת הנקייה, טיפונת לטשטש את זה, הדבר האחרון שאני אעשה, זה לקחת את טיקלד, הגוון המבריק ששמתי במרכז האפף, ועם אצבע אני הולכת לשים אותו בזווית הפנימית. כן, הוא סופר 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 מנצנץ. כאילו חבל שמאוחר ואני צריכה תכף להתקלח ולהוריד את הכל, כי אני ממש מחבבת את הלוק הזה. אז אני אגל ריסים ואשים מסקרה, אני עדיין עם הווליום הירו של אסנס. אני ממש אוהבת את המסקרה הזאת, היא ממש פלאפית, כאילו גורמת לריסים לראות כאילו יש להם כן יותר נפח ויותר אורך, אבל היא בעיקר גורמת ממש ממש מפרידה.
וגורמת לזה לראות, כאילו פשוט מדגישה את הריסים בלי שהם יהיו כזה, שמתי עכשיו טונה של מסקרה. צד שני אפשר לבנות אותה. אני ארחיק אתכן ואז אעבור לשפתיים. אז לשפתיים חשבתי שאני אשים את נובמבר של קולרפופ, שאני כאילו פתאום מבינה שאין לי ממש שפתונים ורודים, כאילו ממש ורודים. מצחיק, כאילו עם לוקים בגוונים אחרים, תמיד השפתון הזה היה נראה לי סופר ורוד, עכשיו הוא נראה לי כזה ניטרלי, כי העיניים שלי כל כך פרוטות. אני חושבת, אבל שאני כן אשים קצת גלוס, זה הגלוס של פנטי, אשים כזה במרכז. אז הלוק הסופי הוא כזה מין 60's כזה, לא מאוד מורכב, אבל נראה קצת יותר מעניין מלוק כזה רגיל של פשוט להקות את הזווית החיצונית, לשים גוון מנצנץ בזווית הפנימית ולסיים עם זה, שזה כאילו מה שאני עושה 90% מהזמן. למקרה שתהיתן מה עבר על השיער שלי, אז אני פשוט גזרתי אותו היום לבד בעצמי, וזה הלוק שלי כרגע. אם הפלטה הזאת מעניינת אתכן, אז תכתבו לי פה בתגובה, כי יכול מאוד להיות שתהיה הגרלה איתה בקרוב, אז תכתבו לי איזו תגובה אם בא לכן לראות עוד לוק איתה, אם בכלל מעניין אתכן כל הוורודים, כי עם כמה שזה כאילו פלטה של בעיקר גוון אחד, של בעיקר ורוד, אני עדיין חושבת שיש פה כמה דרכים לעשות את זה, כמה שילובים שאפשר להגיע אליהם, יש פה דברים שהם קצת יותר על הצד הסגול, דברים שהם קצת יותר ורוד, כאילו ברבי, לא יודעת. זהו, מקווה שנהנתן, תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.